girl love the fast lane. She love the big life. Bashman girl. אם אתה לא מתן לך זה לא... מספר הנוכחים שכאן, והאמינו לי שהפסקנו בשלב מסוים למכור כרטיסים, כי ידענו שלא נוכל לעמוד בעומס המצטרפים ובעומס הבאים לכנס הזה. אבל למרות זאת, נמצאים כאן כ-1,500 או כ-2,000 אנשים שהם אורחים ומפיצי החברה. אני שמח על כך שהם הגיעו להתעניין לשמוע על חברת מרוולס ועל ההזדמנות העסקית שלה. אני נפעם מהגידול המהיר של חברת מרוולס. אחוזי ההצלחה של המחירות וההצטרפויות הם בקצב אדיר. אנחנו נמצאים היום לעומת חודש פברואר או חודש מרץ, אנחנו נמצאים בגידול של למעלה מ-400% במספר האנשים הקמעונאים, מפיצים ולקוחות שנמצאים במרוולס. הביקושים הם עצומים ואנחנו בקושי מצליחים לספק את כל הייצור הנדרש. אנחנו עומדים ובאמת משתאים לנוכח הביקוש הרב הזה שבחברת מרוולס. אני רוצה בהזדמנות הזו, להודות קודם כל לליאור ולירון יחזקאלי. שותפים שלי שהם אחיי לדרך, ואין שותפויות מהסוג הזה, אני טורח לתאם את זה בכל אירוע ובכל מקום, כי זה באמת דבר נדיר. אנשים שאנחנו מנהלים ביחד את החברה, ביחד מובילים אותה למקום גדול יותר. המטרה שלנו היום, האתגר הגדול העומד בפנינו, הוא ארצות הברית. פתחנו מרכז לוגיסטי בארצות הברית, יש כבר מפיצים שמצטרפים אלינו בארצות הברית. כיום משלוח המוצרים נעשה ישירות מהמרכז הלוגיסטי בארצות הברית לבתיהם של אותם מפיצים שמצטרפים ולאותם אנשים שרוכשים את המוצרים, כך שהתהליך הוא מאוד מאוד קצר, מאוד מאוד טוב. ולכן אנחנו בטוחים שבטווח הלא רחוק אנחנו גם נפתח משרדים בארצות הברית. אנחנו פועלים כבר גם במדינות נוספות, שולחים זרועות, התחלנו בפעילות ברומניה, אנחנו מסיימים קבלת רישיונות במקסיקו, עובדים חזק מאוד על קזחסטן ורוסיה, כך שהדברים הם בהחלט בהתקדמות רבה מאוד. מרוולס הופכת להיות חברה בינלאומית, ואני משוכנע שבתוך מספר שנים היא תמכור במיליארד דולר לפחות. אני רוצה בהזדמנות הזו להודות קודם כל לכל הספקים שלנו, לכל מי שמסייע בידינו, פרופסור אדלשטיין, המדען הראשי של החברה, הטכנולוג של החברה, למנהל סניף בנק מזרח יערי שלם, שמסייע לנו רבות עם הלב והנפש, המחובר איתנו בכל מה שצריך, בכל מה שחברה כזו שנמצאת בתחילת דרכה וזקוקה לו בתקופות כאלה קשות, אנחנו מקבלים סיוע רב ואנחנו מודים לו על כך, מגיע לו מחיאות כפיים. ואני רוצה להזמין את עובדי מרוולס, בראש ובראשונה את ליאור וירון, שהם שותפים שלי, שיבואו יחד איתנו לעלות פה על הבמה. הם האחרונים שאוהבים את זה, אבל אין ברירה. ברשותכם, נעסוק בקצרה כי הערב שלנו עמוס, יש לנו ערב מדהים, יש לנו ערב של הופעה, יש לנו ערב של מצגת, עדויות שאנחנו נשמע כאן, יש לנו קפה בעוגה שמחכים, לא לצבר, יש עוד זמן. בקיצור, יש לנו פה באמת, באמת ערב עמוס, מחכה לכולם, הפתעה, ערכת המסים, מחכה לכל אחד מהמפיצים, אנחנו ניתן גם איזשהו מוצר שחיכינו כמה חודשים, סוף סוף הגיע הזמן שלו להתקבל. וגם לאחר ההופעה של הזמר שימי תבורי, אנחנו נעשה כאן הגרלות, כך שהולך להיות לנו פה עוד ערב ארוך, ולכן אני רוצה לקצר. אני רוצה להזמין לבמה את עובדי מרוולס, שבלעדיהם לא ניתן להרים כל הפרויקט הזה, שנותנים נשמתם יום ולילה כדי לסייע למפיצים, כדי לתמוך בהם, כדי לאפשר את
הפעילות הזו ו... Por el camino del desierto, el viento me despeina, su aroma de colita, nada, nada del aire. Ella de lo lejos, una luz en tela, la idea de mezcal, de mí por en la noche. Ella estaba a la entrada y la campana de sonar, y me dijo ya a mí mismo, esto puedo del cielo, ella se me una vela.